נפצע גם בעין ב-7 באוקטובר, אציג לכם קצת על העבודה של חקר ימים ואגמים. חלקכם מכיר אותנו יותר טוב, חלקכם פחות טוב. אה, וחשוב מבחינתי, בטח בתור גוף, אנחנו חברה ממשלתית, בשונה מכם, להראות ולהציג קצת את הפעילויות שלנו, מה אנחנו עושים, וכמובן שיתופי פעולה. עכשיו, שיתופי פעולה לא מחכים למנכ"לים, וקיימים כל היום. חלקם אתם תראו רק תמונות משבוע שעבר, אבל אני חושב שחשוב וראוי שתראו קצת את הדברים שאנחנו עושים, קצת את הדברים שאנחנו מתעסקים בהם, את הייחודיות, המומחיות, הפעילות, ואני אשאיר לכם זמן לשמוע, להשמיע, לשאול שאלות, להגיד את כל מה שאתם רוצים, כי אני חושב שיש פה עוד הרבה מאוד אפשרויות שאפשר לעשות בין חקר ימים ואגמים למכון הגיאולוגי. קצת על המטרות של חייל. חקר ימים ואגמים נוסדה ב-1967, חברה ממשלתית, 3 מכוני מחקר. המכון הלאומי לאוקיינוגרפיה יושב בחיפה, בכניסה לחיפה. מי שמסתובב באזור מוזמנים, אחרי או באמצע של שיפוץ גדול, יפה, מרשים מאוד, מורכב מאוד להיות עם מבנה על המים, הרבה מאוד חלודה, הרבה מאוד בעיות תחזוקתיות, זה לא היכולות של פה, אבל וגם אתם תגידו שיש פה הרבה מורכבויות, אבל אין ספק שזה מבנה מאתגר, אבל אנחנו מנסים ומשתדלים לעשות כמה שיותר בתחום הזה. זה אחד. המעבדה לחקר הכנרת שיושבת באתר ספיר, אני מקווה מאוד שפעם הבאה שתבואו לשם תראו כבר שיש כניסה נפרדת ממקורות, ואנחנו נשב שם כסטנד אלון ולא נהיה בתוך מקורות, עדיין נשאר אותה פיסת שטח, אותו מבנה והכל, אבל תהיה כניסה נפרדת ולא נצטרך להיכנס תחת הג'וריסטיקשן של מקורות. והמרכז הלאומי לחקלאות ימית, ביוטכנולוגיה, חקלאות ימית באילת, יושב די קרוב, 200 מטר מהגדר עם ירדן, באזור של הרוד, זה החוף הצפוני, ושם עושים הרבה פעילות של גידול עצות, גידול דגים, ביוטכנולוגיה ושאר דברים. בעיקרון התפקיד שלנו הוא לייעץ לקבלת החלטות. אנחנו זרוע ביצוע של הממשלה. אני כרגע, אתם יודעים עם כמה משרדי ממשלה עובד? אני לא יודע כמה אתם עובדים. אני עובד היום עם 9 משרדי ממשלה שונים. לכל אחד אני נותן את העבודות שהוא צריך. אין ספק שהמשרדים העיקריים זה הגנת הסביבה, אנרגיה, חקלאות, בריאות, אבל גם ביטחון וכלכלה ומדע ופנים ותחבורה. זה ככה כל המגוון. יושבים אצלנו מרכזי המידע הלאומיים בנושא ים ואגמים, אתם מכירים אני מניח את חלקם, מי שמתעסק בכנרת בטח מכיר את זה, מי שמתעסק בים תיכון גם מכיר את זה, וכמובן אנחנו עושים פיתוחים של התשתיות, כולל מסחור, כולל עבודות של טכנולוגיות, אם זה החל מבתי ספר וכלה באמת מסחורים, פטנטים, חברות הייטק שיושבות אצלנו, שאצלי כרגע בחיפה 3 חברות שעובדות, ביחד עם עוד חברה באילת יש לנו מרכז חדשנות שקיבלנו מרשות החדשנות, והנושא הזה של הסתכלות מסחרית הוא נושא שיש לו כיוון כחברה ממשלתית שחייבים לפתח גם אותו. והנושא של שימור ידע, ניצול ידע וחינוך והכשרת דור העתיד, משהו שאנחנו מאוד מאמינים בו. אנחנו נמצאים היום עם כמעט 7,000 תלמידים כל שנה שעוברים אצלנו, חלקם עושים ביותר או פקוטופ, חלקם עושים
עבודות של חקר, מצוינות, תוכנית שרצה כמעט 30 שנה בשלוש שפות סימולטנית, זאת אומרת אפשרות גם לעברית, גם לערבית, גם לאנגלית. פתחנו השנה תוכנית חדשה באשקלון, שבה כל תלמידי כיתות ט' באשקלון עוברים ביחד, אנחנו ובן גוריון ועיריית אשקלון, עוברים בעצם חצי יום על מדעי הים, מה זה ים, חשיפה לים, עם עבודה של מעבדות יבשות רטובות במרינה באשקלון, ממש על הים, ואנחנו מאוד מקווים שהשנה הבאה כבר נפתח כיתת מצוינות לבגרות ועוד ועוד. אז אלה הדברים שאנחנו מתעסקים איתם ביום יום. אם מישהו רוצה תוך כדי להעיר, לשאול, חופשי. קצת מאפיינים, סך הכל דור טו דור 170 עובדים, עוד 100 סטודנטים כאלה ואחרים. אז פוסטים אפשר לעשות אצלנו, כל מה שהוא לא פוסט אני חייב השתתפות כלשהי של אוניברסיטה. אין אצלנו תארים ראשונים, אבל תואר שני, תואר שלישי. צריכים לקחת בחשבון שבגלל שיש הרבה מאוד מעבדות והרבה מאוד פעילות, חלק מהדוקטורנטים, מאסטרנטים, לא בטוח שהיו מזהים את החוקר שהוא רשום להם על הדוקטורט באוניברסיטה, אם הם היו פוגשים אותו, אבל אני מניח שגם פה זה קורה בצורה כזאת או אחרת. מבחינת מגדר, פחות או יותר חצי חצי, נע וזה 44%, 48%, מאוד משתנה, כולל בדרגות ניהול כאלה ואחרות, מנהלות מחלקות. יש לי שני מכונים חוץ מחיפה, אז באילת מנהלת אותו דוקטור חנה רוזנפלד לדוגמה וכו'. ושאר העובדים, עוד פעם, אני חושב שאם אתה מסתכל אז בטח בפריסה, לכן זה לא נראה שונה מהותית, אבל כשאתה מסתכל על ממשלה ומסתכל על מקומות אחרים במגזר הציבורי, מן הסתם החתך ההשכלתי פה הוא שונה והוא די דומה אליכם, אולי קצת פחות, אבל אנשים עם הרבה מאוד תארים שניים, תארים שלישיים, יש לי כמעט 70, ועושים את העבודה כמו שצריך וכמו שאנחנו רוצים. מראה לכם פה את הבת גלים, כי בת גלים היא בעצם הפלטפורמה שהיום אפשר לעשות מחקר בים עמוק במדינת ישראל. ספינה שרכשנו מחיל הים ב-2016, ובעצם הסבנו אותה, כולל הקמת שתי מעבדות, השתי מכולות, אתם רואים פה, בעצם מאפשרות לנו לבצע ולעשות הרבה פעולות על הסיפון, מנופים, קננות, כבלים ל5 קילומטר וכו'. מי שמתעסק קצת בים במכון הגיאולוגי מכיר אותם, ונכון להיום בעצם כל הפלטפורמות של מחקר ים עמוק עוברות דרך הבת גלים. אתם, אנחנו, אבל גם אוניברסיטאות, החל מ-ERC, דרך מרסי, דרך ISFים, דרך כל הפעילות הזאת, הכל בסוף מתכנס לאותה ספינה, עולה להספנה עוד 2.5 שבועות, יש 3 שבועות, ואני מאוד מקווה שבסוף מרץ כבר תשוב לפעילות מלאה ותאפשר לנו. מה שנוח בה זה באמת שיש מעבדות, אבל לא רק מעבדות, אלא ציוד אקוסטי מאוד מאוד מתקדם, שמאפשר לנו אחרי זה לעשות מיפוי של כל האזורים שאנחנו רוצים, כולל סקרים, כולל כל הדברים שאנחנו מבצעים, ועל זה לבסס ולהלביש את כל המחקרים שאנחנו עושים בלאו הכי. אם זה כימיה, אם זה ביולוגיה, כמובן גיאופיזיקה, גיאולוגיה ימית וכל מה שמתכנס עם זה. לעבוד בים צריך לדעת, צריך גם לאהוב, אבל צריך לדעת, יש לזה את המורכבות של זה, צריך שיהיה לך צוות ים, צריך שיהיו אנשים שיודעים את העבודה, עבודה עם ציוד כבד, עבודה שהים הוא לא תמיד סלחן, וצריך גם לדעת לעבוד. בשונה ממקומות אחרים, לנו יש גם מה שנקרא מצב ים, אני יכול לתכנן הכל, לתכנן הפלגות, הכל טוב ויפה, ואז נכנסת לי מערכת, ואי אפשר השבוע, ואי אפשר גם שבוע שעבר, ואי אפשר שבוע הבא, לעשות הפלגות, וזה עושה את זה עוד יותר מורכב. זה מורכב כי אתה צריך הרבה ציוד, כי אתה צריך לחכות לים טוב,
אז לפעמים יש לך את זה, אבל לא תמיד יש לך את זה, בטח שלא במזרח הים התיכון, ואנחנו צריכים לעשות מורכבות וגמישות של התפעול ככה שנוכל לצאת. במיוחד כשמדברים על סך הכל ספינה אחת גדולה. יש ספינות אחרות, קצת יותר קטנות פה, שעובדים איתן, אבל בפועל זאת הספינה המשמעותית ביותר שאנחנו עובדים איתה. שיתופי פעולה, הנה שמתי לכם מצד שמאל, רק שבוע שעבר אייל, זה המכון הגיאופיזי, בילו להם בכנרת, האמת שהייתה כנרת נהדרת שבוע שעבר, על מחקר משותף, משותף, דיברו איתי קודם על החזון של לאחד את גיאופיזי וגיאולוגי וחקר ימים ואגמים, אז הנה מחקרית זה היה שבוע שעבר, נראה לי זה המקסימום שאפשר להגיע במדינת ישראל כרגע, אבל בכל מקרה עושים מחקרים משותפים, אז זה דוגמה אחת, אבל דוגמאות נוספות זה מה שאנחנו עושים לדוגמה עם הגליידרים. גליידר עצמו הוא פלטפורמה עצמונית, אנחנו יכולים לשחרר אותה לחודשיים, לתכנת אותה מראש, היא עולה יורדת ל-700 מטר ונרחיב אותה ל-1000 מטר כנראה שנה הבאה, ואנחנו נותנים לה משימות, תוך כדי שהיא עולה יורדת היא יכולה להיות עם סנסורים של הידרוקרבונס וסנסורים כמובן CTD ומצלמה ועוד פלטפורמה שבעצם פתוחה להכל, אפשר לשים עליה מה שרוצים ואז להוציא אותה למשימות כאלה ואחרות. אנחנו מוציאים אותה במסגרת הניטור הלאומי ביום יום, אבל לא רק, זאת אומרת אנחנו יכולים, אנחנו עושים עכשיו משימה עם קפריסין, מוציאים אותם לקפריסין, תוך כדי מסתכלים קצת על מערבלים בדרך ומחזירים אותה תוך כדי, וכיוון שהוא עצמוני אז הוא עולה יורד, ברגע שהוא עולה למעלה הוא מתהפך, הוא מוציא את התחת החוצה ואז יכול לשדר את כל משהו, את כל הדאטה שהיה לו, שופט אותו. יש לנו 3 כאלה, 3 גליידרים, ואנחנו משחקים איתם לפי המשימות והיכולות, שכמובן מי שיכול להשתמש בזה זה כל החוקרים באשר הם. אנחנו עושים משימות עבור תל אביב, ירושלים, ויצמן, בר אילן אם צריך, לפי העניין, וכמובן שהחוקרים שלנו שחוקרים ומתעסקים בזה, אתם יכולים לראות פה מצד ימין את המסלולים שעשינו בשביל הניטור, זה פרק בניטור הלאומי שאנחנו מתעסקים איתו. מרכזי מחקר, מרכזי ידע. יש לנו את מרכזי הידע שלנו, אם זה ים תיכון ואם זה כנרת, נמצאים בעצם מאגדים את כל הדאטה שאספנו במהלך השנים ולא רק דאטה שלנו. בים תיכון פתחנו דאטה חדש ביוטי רק שנה שעברה, שבעצם לקח את כל הפעילות הביוטית שנעשתה, כל המחקרים החל מ-1890, ושמה אותם גם GISית וגם עם כל הנתונים, כולל הסיטיישן, זאת אומרת אם אתם רוצים לדעת באיזה דוח זה נכתב או איזה מאמר כתבו והתייחסו לנקודה כזאת או אחרת, אפשר להיכנס, GISית, להוציא, להוריד, הכל פתוח, הכל זמין. לגבי מאגרי מידע, מאגרי המידע בטח של ים תיכון פתוחים אוטומטית ישירות למשך שנה. אם רוצים דאטאבייס, דאטה סט של יותר משנה, אז פונים אלינו ואז אנחנו מעבירים לכם את כל הדאטה סט שצריך. כנרת כנ"ל, והצורך בשמירת מאגר לאומי הוא משמעותי, הוא נכון, הוא טוב, מבחינתנו כמה שיותר ישתמשו בו יותר טוב. יש מעל 1.5 מיליון כניסות בשנה לאתר שלנו, אז כנראה שאנשים משתמשים בו. בנוסף יש שם את התחזיות מזג אוויר שלנו, כולל המודלים שפיתחנו על גלים, זרמים וכו', וזה גם משהו שאנחנו משתמשים בו כל הזמן, כחלק אינטגרלי מהפעילות שלנו כמכון הלאומי. קצת על שימושים נוספים, אז מצד שמאל אתם יכולים לראות בעצם את הניתוח של כל האזור הכלכלי, את זה עשינו עם מבט גלים. בעצם לקחנו ועשינו מיפוי סדור של כל האזור הכלכלי, וזאת בעצם מפת הבסיס שמשתמשים בה עכשיו לכל הדברים
האחרים, אם זה סקרים, אם זה שמורות טבע, אם זה הסתכלות בכלל מבחינה של מוסדות התכנון, על איך רוצים לתכנן את כל המרחב הזה, כי זה מרחב שהוא הכי פתוח יחסית. אם אתה מדבר על האזור היבשתי, אז פחות או יותר הכל גמור, סגור, צפוף ובלתי ניתן לשינוי. באזור של המים הכלכליים יש עדיין הרבה שטח שצריך לדעת איך לתכנן אותו, מינהל התכנון יושב על זה עם תוכניות של תמ"א 13, שבין השאר זה מבוסס על זה, וזאת השכבה הראשונית והבסיסית שממנה אנחנו הולכים הלאה. מצד ימין אתם יכולים לראות שימושים שאנחנו עושים לדוגמה נתוני לוויין, זה פרויקט שרץ כבר מ-2005, כמעט 20 שנה, שבה אנחנו מקבלים נתונים יומיומיים של כלורופיל, טמפרטורה, של מזרח הים התיכון, ובמקרה הזה החופים שלנו. כמובן שזה משתפר כל הזמן, אתם מכירים את התהליכים האלה. יכול להגיד לכם שמ-7 באוקטובר 23 אנחנו מוצאים כמעט דיווח יומי למל"ל, משרד הביטחון, צה"ל וכולי, על הדברים האלה, כל אחד לשימושיו, וצריך לקחת את זה בחשבון שיש לנו את היכולות האלה, צריך לראות איך משפרים אותם, איך משתמשים בהם, איך עושים להם את הדברים הנכונים והטובים על מנת שיתנו לך מענה כמו שצריך. אם אני מסכם בכללי, אנחנו יושבים עם הרבה מאוד ציוד ימי, זאת אומרת ספינות מחקר, אסדות, תחנות מטאורולוגיות, ציוד ספציפי כמו סירות קטנות, רפסודות אקולוגיות בכנרת וכל דבר אחר, שבעצם מאפשר לנו להיות עם יד על הדופק על הפעילות שאנחנו עושים בים, אם זה כנרת, אם זה ים תיכון. יש לנו תחנות מדידה בשותפות עם כל מיני גופים, כמו למשל גיאולוגי, כמו למשל בר אילן וכולי. אנחנו מורידים, השנה אנחנו נוריד ל-1900 מטר את הדיפלב, זאת התחנה הזאת, שמ-2016 בעצם אנחנו מורידים כל פעם לשנה, מורידים מלכודות סדימנט, כל מיני פעילויות, ציטידים וכולי, על מנת שאתה תוכל לאסוף את כל הנתונים ואחרי זה לדעת ולנתח אותם ולראות מה קורה גם בים עמוק. אנחנו מדברים על בערך 50 קילומטר מערבית מחיפה, וזה תהליך והפלגות שאנחנו עושים פעם בשנה, מוצאים את המערכת, שופכים את כל הנתונים ושמים אותה אחרי זה עוד פעם. מבחינת ציוד מדידה ימי יש לנו מגוון שלם, כולל ADCP, כולל גליידרים, סיידסקן סונאר חדש שאנחנו עכשיו הולכים לרכוש, ניסקינים, רוזטות, כל הפעילות של אוקיינוגרפיה קלאסית, מה שנקרא, שאנחנו עושים גם למים, גם לסדימנט, וזה חלק אינטגרלי ממכון לאומי לאוקיינוגרפיה, ובתור הגוף שעושה בעצם את תוכנית הניטור הלאומית למדינת ישראל. גם תוכנית הניטור הלאומית היא לא תוכנית ניטור שאני עושה למשרד אחד, אני עושה אותה כיום בעצם ל4 משרדים, גם משרד האנרגיה, גם משרד להגנת הסביבה, גם משרד החקלאות, ופרקים כאלה ואחרים גם למשרד הביטחון, כולל הפעילות של חיל הים וכו'. ואת כל הדברים האלה אני עושה במסגרת וביכולות שיש לי היום אצלי בתוך המכון. חוץ מה שיש לי בים, אז יש לי גם את כל המעבדות, חלק מהמעבדות נוגעים אליכם, חלק קצת יותר ביולוגי, אבל יש לי יכולות כאלה ואחרות, גם בקטע של מיקרוסקופיה אלקטרונית וכולי. הרבה ציוד יהודי קיים גם באילת, על מנת שאני אוכל לעשות את העבודה על דגים, עצות, כשהסיפור הזה של עצות צובר תאוצה יותר ויותר. מבחינת עצות אנחנו נכנסים לאירוע של גידול עצות גם כפתרון לשינוי אקלים, גם כתחליפים לאריזות פלסטיק וכו' וכו'. זה דברים שאנחנו עושים במקביל לכל הדברים האחרים שאנחנו עושים על גידול של עצות. לגבי דגים אנחנו בעצם פיצחנו את מסלול החיים כמו שעשינו בשנות ה-90 לדניס וללברק, אז עכשיו זה לטונה הכחולה ובדרך את הטונה הצהובה, ועם הנדסה גנטית הגענו גם לנושא של בורי קול נקבי, על מנת שנוכל להתעסק גם בזה,
לגדל את זה. לבורי קול נקבי יש מספר יתרונות: אחד, נקבות גדלות פי 2 יותר מהר, 2, יש להם שחלות וביצה קצת כמו קוויאר, בוטרגה מה שנקרא, עם מחירים מאוד גדולים. ו3, בסופו של דבר הבורי זה כמו השניצל או העוף של הרבה מאוד מדינות כמו מצרים וכולי, וזה העתיד בטח ברמה של אוכל ומזון וביטחון מזון שמדברים עליו הרבה בשנים האחרונות. מחקר וניטור כנרת. הכנרת בעיקרון אחד מהאגמים היותר מנוטרים, חלקכם יודע את זה טוב, לא פחות ממני. אנחנו כבר מ-68 בעצם מנטרים שם, שעושים מגוון שלם של מדדים, כולל מודלים היום, כולל התעסקות של שינוי אקלים, כולל חיזוי שערות. לאור הסופה שפקדה את טבריה לפני שנתיים, בעצם הצענו איזשהו מודל שנוכל לחזות את השערות באזור של הכנרת, לרבות אפילו אזורים ספציפיים באגן, ואנחנו יכולים היום באופן די אופרטיבי לייצר מצב כזה שכמה שעות לפני אנחנו יודעים מראש, יכולים להזהיר אם זה את המועצה, אם זה את האיגוד, אם זה שיטור ימי, אם זה את העירייה, והדברים האלה משמעותיים כי הם מייצרים יכולות שאין במקומות אחרים מצד אחד. מצד שני אנחנו יכולים לשים מודל אופרטיבי שממש נכנס פנימה לכל האירועים ממש החירומיים והיומיומיים שלנו בתור חקר הימים והאגמים כמעבדה לחקר הכנרת בכל המתחם הזה. אז זה דבר ראשון וזה טוב. אין ספק שזה לא השיתוף פעולה, הדברים החירומיים העיקריים שאנחנו עושים, יש עוד כמה דברים שאנחנו עושים. דוגמה, דיברו הרבה על הרעידות בסנטוריני והצונמי, אז שוב אנחנו פה חלק מהמשולש הזה של מכון גיאולוגי, חקר ימים ואגמים והוועדה בין משרדית להיערכות לרעידות האדמה וצונמי, ואנחנו מאבדים את החלק הזה הימי ואחרי זה מלבישים אותו על הנתונים שאתם מעבירים לנו לצורך העניין. פרויקטים נוספים ומרכזים שאנחנו מתעסקים היום בהם, אחד מהם זה מרכז האצות הלאומי, פרויקט שבעצם לקחנו גרנט ממשרד המדע והקמנו ביחד עם יגאל, עם ויצמן וה-IUI מרכז אצות. יש לנו מעל 250 מינים של אצות חיות, בעיקר מיקרו אצות שבהם אנחנו משתמשים למגוון שימושים, החל מסיוע לפרמצוטיקה כזאת או אחרת, דרך פטנטים, דרך גידול אחרי זה לנושא של מזון וכו'. אבל זה מרכז כמו שיש את בנק הגנים, זה מרכז האצות, יושב בכנרת, מקבל אצות גם מהכנרת, גם מים תיכון, גם מים סוף, בשיתוף פעולה עם כל הגורמים האלה, עושים ריצופים גנטיים ומאפשרים בעצם אחרי זה להשתמש לכל דכפין במה שהוא רוצה בנושא של האצות. שיתופי פעולה אסטרטגיים. א', התחברנו לויצמן באר שבע, חיפה, IUI תל אביב בצורה כזאת או אחרת. עם תל אביב לדוגמה אנחנו הולכים לקנות עכשיו סירה שתשמש אותנו למים רדודים, תהיה מוכנה, הם יוצאים עכשיו למכרז, תהיה מוכנה אני מקווה עד סוף השנה הזאת או בתחילת שנה הבאה, תאפשר לנו בעצם לעשות את כל המחקרים, הבת גלים כמו שהם ראיתם היא ספינה גדולה, 40 מטר אורך, 400 טון, כמעט לא יכולה לעבוד בפחות מ-12 מטר מים בגלל שהשוקה של הגדול. סירה רדודה תאפשר לנו לקחת את כל הציוד ואת רוב הציוד בוא נגיד ולעשות את המיפוי, את העבודה האוקיינוגרפית גם במים רדודים, כולל מיפוי, כולל כל הדברים האלה, וזה אנחנו עושים בשיתוף פעולה עם אתרים בתל אביב, ואני מאוד מקווה ששנה מהיום באמת כבר אנחנו נהיה בפול בורד על פעילויות. עוד אחד מהיתרונות שלה זה שהיא תעגון בתל אביב ולא בחיפה, ואז אם אתה צריך לכל דבר ועניין יציאה לשטח מאזור המרכז אין שום בעיה, תהיה סירה בלי לינה אבל עם מנועים חזקים, עם יכולות, עם מנוף קטן, עם אפשרות להוריד סייד סקן סונאר ועוד יכולות מיפוי. אני מניח שעמית, עודד, זוהר
חלק מזה יעניין אתכם מאוד בעתיד הקרוב. עם בן גוריון ועיריית אשקלון זה מה שאתם רואים גם בתמונה, שזה פשוט, זאת כיתת מיקרוסקופיה, כיתה של יבשה מה שנקרא, ויש לנו את המעבדה הרטובה שם, יושבת במרינה, שקיבלנו את זה מעיריית אשקלון, ולדוגמה העברנו לשם מתקן התפלה ביחד עם בן גוריון עכשיו קטן כזה נפלא, ואנחנו מריצים שם ניסויים כאלה ואחרים על התפלה. זאת אומרת, אנחנו לוקחים את הפלטפורמה של אשקלון, שאשקלון היא גם טובה לנו מבחינת הצורך והרצון שלה והזיהוי שלה של הים כמשהו שאפשר להתקדם איתו ולגדול לתוכו, גם היכולות שלהם, כל המרינה שייכת לעירייה, בעצם לחברה הכלכלית באשקלון, וגם הרצון שלהם להתפתח. זאת אומרת, הם מוכנים לשים כסף, הם מוכנים לממן את כל הנושא החינוכי, ועכשיו הם בכלל גמרו רק לתכנן הקמת מבנה שלם בתוך המרינה, גם המרינה שלהם, גם השטח הימי שלהם. עכשיו, אם אני מחזיר אתכם לתכנון של המרחב הימי, אז כשאתם מסתכלים על תמ"א 13, שהיא בעצם תהיה התכנון של המרחב הימי, יש הרבה מאוד פוליגונים בתוך הים שאמורים להיות מפותחים באזור של אשקלון, ולכן העוגן של אשקלון הוא עוגן משמעותי שייכנס בשנים הקרובות. אנחנו מאוד מאמינים בזה ודוחפים לזה ביחד עם כולם. עוד קצת פרויקטים. אז מצד שמאל אתם רואים, זה המבנה של שקמונה, חקר ימי. כל האזור הזה זה אזור, זה תל ארכיאולוגי, גן לאומי מוכרז של תל שקמונה, שבעצם בו יש את העתיקות ואת השרידים הכי משמעותיים של כל תעשיית הארגמן, החל מהתקופה הכנענית, ובמהלך התקופות באופן רציף, כולל כנסייה ביזנטית וכו'. הגן הלאומי הזה נחפר רבות, אבל מעבר לזה לא עשו איתו הרבה, ופה חברנו לרשות הטבע והגנים, עיריית חיפה, מכון ארכיאולוגי, ובעצם אנחנו מנגישים את זה לקהל, פותחים את זה לציבור, מכסים את מה שצריך לעשות, ופותחים ומגלים את מה שצריך לגלות, וזה ייפתח לקהל, זה פתוח גם היום לקהל, כן? יישאר פתוח, חינם אין כסף לקהל הרחב, בסוף השנה הזאת כבר זה יהיה מסודר. כמו שאמרתי בהתחלה, להתעסק עם מבנה כזה זה מבנה מורכב, ולכן נכנסנו לשיפוץ מאוד משמעותי, עלויות של כמה מיליונים טובים. אם אתם חושבים שמדינת ישראל הכניסה את היד לכיס, אז אתם טועים, אבל זה חלק ממה שאנחנו רוצים וצריכים לעשות, וזה מה שאנחנו עושים עכשיו. אני מקווה מאוד שנוכל לרתום אותם בהמשך. למעלה על הגג בסוף נעשה בית קפה, פתוח לכולם, אפשר להיכנס, אחד מהמקומות היותר יפים שיש מבחינתי בארץ. קצת על פרויקטים מרכזיים. אז אני מניח שחלקכם או רובכם מכיר את הפרויקט שאמור להיות המשותף עם ירדן והאמירויות על חשמל ומים וסולרי וכו'. כל הבחינה של לתת עוד מים לירדנים זה בחינה שמצריכה בחינה ובדיקה ומידול של הצרכים, ההשפעה על הכנרת, בטח כאגם משמעותי מבחינתנו, וכל הפעילות הזאת אנחנו עושים. כולל הרצת מודלים על כניסה של מים שאמורים להגיע מנחל צלמון, מה הם יעשו לכנרת, איך הם ישפיעו על זמן התחלופה של המים, איך הם ישפיעו בכלל על מצב הכנרת, וזה דברים שאנחנו עושים ביום יום. גם הניטור של נחלי הירדן והיובלים שלו, אם זה תבור, אם זה חרוד, כי יש כל מיני מחשבות איך להכניס את המים, לאן להעביר את המים, וזה דברים שגם היום מתקיימים. ובסוף בסוף בסוף זה מכון מחקר, זאת אומרת אנחנו עם מעל 100 מחקרים כל שנה בממוצע, בטח בחמש שנים האחרונות. חלק מהמאמרים משמעותית מצטיינים, טובים, כמו כל מכון מחקר שמתגאה בחוקרים שלו. מעל 80% יושבים על Q1,
אבל צריכים לקחת בחשבון שבדומה לכם ובשונה ממקומות אחרים ומכוני מחקר אחרים, יש לנו גם הרבה דוחות. הדוחות האלה חלקם הם מאוד משמעותיים והם בעצם מייצרים מדיניות שלמה של מדינת ישראל. הדוח הזה מצד שמאל למשל זה הדוח של תרחישי הייחוס לשינוי אקלים, והוא בעצם עשה מהפכה מאוד גדולה בכל מערך התכנון. הוא בעצם התחיל את השיח או ביסס מדעית את השיח של איך מתכננים, מה עושים, האם אנחנו היום מסתפקים ב100 מטר או אנחנו הולכים יותר קדימה, האם מתקני תשתית נדרשים ליותר דברים. ורק לפני, לא זוכר זוהר, 3 חודשים היו פה כל אנשי האנרגיה, משהו כזה, היה פה כנס שבעצם כל גופי האנרגיה התייחסו לאיך הם נערכים לשינוי אקלים, כשחלק מהסיפור הוא עליית המפלס. וזה דוחות שלנו, ששוב, זה היופי והמשמעות של מכון מחקר ממשלתי, שנותן את המענה עבור כל משרדי הממשלה השונים, ואם גם משרד הגנת הסביבה וגם משרד החקלאות וגם משרד האנרגיה נותנים לי אפילו כסף ומאמינים לתוצאות שלי, אז עשיתי, הם רבים ביניהם, זה בסדר, הם יחליטו מה שהם רוצים, אבל שהכל יתבסס על נתונים נכונים, טובים ומהימנים שאני מביא להם. קצת על שיתופי פעולה בינלאומיים, אז יש לנו מלאי שיתופי פעולה, מזכרי הבנות כאלה ואחרים. הימני אתם רואים לדוגמה חדש יחסית בין 2 עם קפריסין. תהליך מעניין זה ה-EMBRC. האירופאים ראו שהם לא יכולים מבחינת ציוד ומכשור להתחרות באמריקאים ובאסייתים, ובנו קונסורציום שהוא ה-EMBRC. יושבים עליו נכון להיום ה-IUI, אוניברסיטת חיפה, ואנחנו, דרך אגב, אתם לדעתי יכולים להצטרף, אין שום בעיה, וזה מאפשר בעצם לעשות שיתופי פעולה, לעשות כנסים, לעשות חילופים של אנשים. האיחוד האירופי מממן הרבה מזה, וזה איזושהי פלטפורמה נוחה וטובה, משרד המדע מאוד אוהב את זה, ואנחנו נכנסים, אנחנו הולכים, חוץ מזה, לחתום עכשיו על מזכר הבנות עם הטיואנים. אני לא יודע איך אתם מתייחסים ל7 באוקטובר, אבל אנחנו כן מרגישים, למרות שזה לא רשמי, כן איזושהי הצטננות ביחסים עם האזור האירופי. ואם אנחנו מסתכלים על מחקרים וחוקרים ושווקים חדשים לסיפור הזה, אני חושב שאסיה זה אחד מהמקומות, במיוחד בנושא ים, שים כולם שם בים, מסביב לים וכולי, וטיואן מבחינתי הוא המקום להתקדם, יש בו גם פוטנציאל, גם חוקרים טובים, גם מדע טוב. מבחינתי אנחנו רוצים להתקדם לשם. אני חושב שבזה סיימתי, אז אם יש למישהו שאלות, רצונות. אין שאלות? כן. נכון, יצאו במשך השנים הרבה מאוד אנשים לעבוד בריקט האתיופי בדרומה, ויש לנו המון אגמים, וראינו אגמים שאפשר ללמוד מהם. אתה מדבר על שיתוף פעולה עם הים התיכון ועם ארצות בימים. האם חשבתם או יש לכם איזשהו כיוון למעבדה גדולה מאוד עם אגמים עם דייברסיטי עצום? א', נכון להיום עשו שם עבודות, גם עושים שם היום עבודות, לא כולם של חקר ימים, יש שם עבודה של האוניברסיטאות, יש לבר אילן עבודה גדולה שם. זה אחד. צריך לזכור שכשאתה מדבר על אגמים, הכנרת פה היא מאוד יוניק. א', היא רדודה, ב', היא מקור מים שאתה רוצה להיות עם בלנס מאוד מאוד עדין איתו, ונעשו עליה הרבה מאוד עבודות. זאת אומרת, החל באיסוף נתונים דרך המודל של לימברגר, וכלה בזה שיש ממש מדד כנרת שפיתחנו, ודרך אגב אנחנו
חושבים ויושבים על המדוכה עכשיו אולי לייצר עדכון למדד הזה. זאת אומרת, פעילות קלאסית מחקרית יש הרבה, אבל אנחנו כל הזמן פתוחים למקומות אחרים. מה שעשינו השנה זה אפילו התחברנו עם בחור עסקי לגמרי שהתמחותו זה יצירת קונסורציומים. אנחנו מגישים או הגשנו עכשיו אחד לקניה ואנחנו מתקדמים הלאה. זאת אומרת, אנחנו אפרופו אסיה במקום אירופה, אז העין של אפריקה היא כנ"ל, כולל קישור כבר לשגריר החדש שיהיה לנו שם על מנת לעשות שיתופי פעולה. הוא מחכה למסמך שלי על שיתופי פעולה אפשריים אל מול קניה, מלאווי וכו'. כן. כן. אחרי שפספקתי, אני מצטערת אם כן. הדגים שהבאת במותף שבעצם ניתנים לגידול, הם מדברים על גידול בבריכות או בים? בבריכות. אני אישית חושב, אני לא עובד. האם הדגים שמגדלים באילת, בסוף אחרי שנעשה להם תהליך גידול והכל, נגדל אותם בים או ביבשה? אז אני אומר שביבשה, שוב, היתרון היחסי שלנו הוא לא הגידול המסיבי בכלובים בים. באילת זה לא עבד, כן? ובים תיכון אנחנו יושבים על החלק הכי ארס של הים התיכון, כאילו אין מה לעשות, אנחנו יושבים על החלק הכי דרום מזרחי, עם הרוחות הכי משמעותיות, עם הגלים הכי משמעותיים. תראי את המזח שהאמריקאים בנו בעזה, מה קרה ממנו? הים לקח אותו. עכשיו באופן אמיתי אין שם, לדעתי אין שם התכנות. איפה היתרונות שלנו? וזה היתרונות שהיו לנו גם בימי הדניס ועל הברק, אבל היתרון שלנו זה הטכנולוגיה, היתרון שלנו זה האוכל, אוכל זה בין 40 ל-60% מהעלויות, כן? היתרון שלנו זה לעשות את הגנטיקה, כי אם אני עושה אותם רק נקבות, אז אחרי זה הם צריכים לקנות ממני כל הזמן. והיתרון יהיה שאני יכול לעשות את כל הסירקל ולגדל אותם ל5 גרם. ברגע שאתה מגדל אותם ל5 גרם, האחוז השרידות שלהם מאוד גבוה, יחסית. וקחו בחשבון שבאילת, ובאזור של אילת במקרה הזה, יש לך שמש 360 ומשהו ימים בשנה, פחות או יותר, בטח לגידול של עצות, ו10 דקות משם יש נמל תעופה בינלאומי. 9 שעות הם במזרח. אז היתרון היחסי אף פעם לא יהיה לגדל את הכלובים ברמה הזה, זה כמו שלא מייצרים היום פה בגדים. התכנון, העיצוב, כל הדברים האלה, כן פה. כן. אנטון. גם דיבור של המים החלקים שדיבר פורנו גידול של דגים. לא יודע, יש להם איזה תפקויות? לא שאני יודע, אבל יש כל הזמן יש רעיון, דרך אגב הרבה מהרעיונות באים מהמגזר הפרטי, סתם באו אלינו, רוצים לגדל עצות על מעיינות חמים עכשיו. אז בא אלינו בתור אלה שמתעסקים הרבה עם עצות, כולל פטנטים, כולל הכל, ומנסים זה, אני לא יודע, לא יכול להגיד לך זה, אבל יכול להיות. בצופר מגדלים סרטנים עם המים האלה. כן, אבל זה לא כמויות גדולות, לא מסחריות. כן. תשובה דווקא לגלים. יש היום חברה שפיתחה על ידי מתנדים כאלה, ייצור של אנרגיה על ידי גלים שהיא קיימת היום ביפו. האם יש לכם שיתוף פעולה בנושא הזה עם החברה הזאת שהיא קיימת? אני יודע שיש לה פרויקטים גם בתקופה. אז לנו, אני מכיר את הפרויקט ומכיר את החברה, אישית אין לנו, הם לא צריכים אותי, כן? מה שכן הם היו צריכים, וזה הסיפור הגדול של מינהל התכנון, ומשרד המדע והחלטת ממשלה והתוכנית הלאומית בעצם של כלכלה כפולה, זה נכון להיום יותר ויותר גופים וחברות צריכות מגרש משחקים בים, פוליגון בים שבו הם יוכלו לעשות את כל הניסויים שלהם. החברה שאתה מדבר היא חברה נהדרת, זאת אומרת לוקחים את העובדה שיש כל הזמן גלים ופשוט לוקחים את הבוכנה הזאת ומייצרים ממנה חשמל. לכאורה הפשטות בתחכום, התחכום בפשטות, תקרא לזה איך שאתה רוצה.
אבל יש כאלה עוד הרבה מאוד חברות, ונכון להיום במדינת ישראל עוד לא הצליחו לפצח את הסיפור של איך נכנסים לים ועושים פעולות. אני מקווה מאוד שאם אתה זה מה שייתן, אני הצעתי להם הצעה שבעצם תוקם איזה מנהלת גדולה שתנהל את המערך ניסיונות הזה, כמו אזור תעשייה כזה, שאנחנו ננהל אותו, נשים עליו ניטור וכולי, ובסוף אתה יודע, ואגף תקציבים מחליט איך הם עושים את זה, אבל זה לגמרי שם, זה לגמרי שם. אצלי בחברה יש היום חברה שעושה חשמל מעצות, חברה שעוד כל מיני כאלה, זאת אומרת, זה הולך וגדל, זה הולך וגדל, ויש הרבה מענקים, הרבה מחקרים, אבל צריך לעשות את זה, את הבטה סייט, זה בעיקר. כן, עוד מישהו? אתה רוצה לראות אם יש מישהו בזום שרוצה? או שהם כבר הלכו לישון? היית שבוע שעבר? אז יאללה, אני למה, אתה חושב שאני זוכר? לא, אבל יש לנו נציגים לא רעים. יש לנו נציגים במשרד הכלכלה, יש לנו במכון הביולוגי, יש לנו פה, יש לנו אצלי, יש בעולם. ויש בעולם. טוב, אלון, תודה רבה. בכיף. יש לי מה לשתות. תודה רבה. לי וויסקי. בכיף.